1973, לפני יובל שנים, שנת 1973, הייתה שנת מפנה בחיי האומה וגם בחיי משפחתי, בחיי האישיים, אך גם חיי המקצועיים. 5 שבועות לפני פרוץ המלחמה האיומה ההיא, מלחמת יום כיפור, שהייתה מלחמה על קיומה של מדינת ישראל, נכנס לתוקפו, אוגוסט 1973, חוק החוזים, חלק כללי, תשל"ג. חוק זה, הבסיס למשפט האזרחי הפרטי, חולל מהפכה, מהפכה זוטה, בתחום דיני החוזים בישראל. בעקבותיו של חוק זה, וכתוצאה ממנו, הפכו דיני החוזים שלנו מדינים אנגליים בתוכנם לדינים מקוריים, עצמאיים, ומדינים שהם מעשה ידי השופטים, judge made law, לדינים חרוטים עלי ספר החוקים. עם זאת, לפי הוראת המעבר בחוק החוזים הכללי, חוק זה, חוק החוזים, לא חל באורח מיידי על חוזים שנחרטו עד לתחילתו, אלא רק על חוזים שנחרטו לאחריה. על חוזים שנחרטו קודם לכן, לפני אוגוסט 1973, יוסיף לחול, כך נאמר, הדין הקודם. בדומה לאל היווני יאנוס, שפסלו הדו-פרצופי הוצב על חומת העיר, על מנת שהוא יוכל לצפות פנימה והחוצה, כך גם נקראו המשפטנים שפעלו בארץ לפני יובל שנים להכיר ולהפעיל משך שנים רבות שתי מערכות דינים שונות לחלוטין. למרבה המזל, כבוד הנשיאה, לא הייתה זו חקיקת בזק. 3 שנים לפני תחילת החוק, בשנת 1970, פורסמה הצעת חוק החוזים חלק כללי תשל"ז 1970. הייתה לחוק הזה, לחוק החוזים, פגרת חוק, ווקציו לגיס בלטינית, פרק זמן שניתן לציבור המשפטנים ולקהילה המשפטית לעכל את אותה מהפכה זוטה בתחום דיני החוזים, תחום ניטרלי, לא טעון. ואכן, כמי שהתחילה לחקור, ללמוד, ללמד את דיני החוזים כבר בשלהי שנות ה-60, נדרשתי ללמוד וללמד את דין החוזים הקודם, שחל על חוזים שנחרטו עד אז, שהוא אנגלי ברובו, ואת הדין החדש, דין מקורי, ישראלי, כחול לבן. היום, 50 שנה לאחר תחולתו של חוק החוזים הכללי, נעלמו אותם חוזים ארוכי טווח שעליהם חל הדין הקודם. בשנים שנקפו מאז, התבססו דיני החוזים המקוריים של מדינת ישראל. אלפי פסקי דין של בית המשפט העליון, שפרשו ויישמו את הוראות חוק החוזים, יחד עם כתיבה אקדמית עשירה, יפרו והשאירו את דיני החוזים בישראל. לכתיבה זו מצטרף הספר, הוא באמת כבד, הספר שלפנינו, כן, הספר הזה, הוא באמת כבד. את דברי התודה שלי, אני רוצה לפתוח בדברי תודה והוקרה לאורחים, שניים מהם יושבים כאן איתנו, אחד מהם ראינו על גבי המסך. הספר הזה, עיונים בתורת החוזה, ראש וראשון להם, מורי הנערץ, חברי היקר, המשפטן, החוקר הדגול, השופט, נשיא בית המשפט העליון בדימוס, אהרון ברק. אהרון ברק היה המתרגל והמרצה שלי בכל שנה משנות לימודיי בפקולטה למשפטים. בשנה הראשונה תרגל ביסודות המשפט, בשנה השנייה לימד חיובים, חוזים ונזיקין, הוא הדין לגבי דורית ויחזקאל בני שלמדו שנה אחריי יחד באותה שנה. בשנה השנייה הוא לימד חיובים, שזה חוזים ונזיקין. בשנה השלישית הוא תרגל את יצחק זמיר במשפט מנהלי,
בשנה הרביעית הוא לימד דיני חברות, וכשלמדתי כבר למאסטר הוא לימד אותי דיני שטרות. עד מהרה, אהרון הפך גם לחבר וגם למנטור שלי, הוא ששידך לי את הדסקי. דיברו פה על דוקטורנטים, ואני באתי אליו, ביקשתי לכתוב אצלו דוקטורט, והוא אמר לי, תלכי לתדסקי, תכתבי אצל תדסקי, שזו הייתה אחת הבחירות הכי, הכי נכונות, וההפניה הנכונה הזאת שלו. הוא ליווה אותי כחבר, יחד עם אליקה, בימים קשים. הוא שלח אותי להרווארד, מיד אחרי המלחמה, עם שני ילדיי. הוא היום עבורי ועבור רבים מבני דורי, מקור השראה וידיד נפש. בכל כתיבתי, בדיני חוזים בעברית, אבל גם באנגלית, התייחסתי תמיד בהרחבה, כמו שנאמר כאן, לא תמיד בהסכמה, לכתיבתו ולפסיקותיו של אהרון ולכתיבתו, גם המשפטית וגם האקדמית. כתיבתו המחקרית הנרחבת והמעמיקה ופסיקותיו המנחות של פרופסור אהרון ברק, שופט, נשיא בית המשפט העליון, היו לי תמיד תמיד מקור השראה. גם בתחום דיני החוזים, כמו בתחומים רבים אחרים, הטביע אהרון ברק את חותמו המיוחד, האישי, האינטלקטואלי, המשפטי, על המשפט בישראל. בעיני רבים, אהרון ברק הוא גדול המשפטנים בישראל. כך הוא גם נודע בעולם המערבי, בעולם המערבי הדמוקרטי, המודרני. בדומה, בהקדמה לספר, לא לספר הזה, בהקדמה לספר דיני חוזים התרופות שכתבתי יחד עם דוקטור יהודה אדר, כתב אהרון בנדיבותו האינסופית כך: רואה אני לנגד עיניי שרשרת של חוקרים, שופטים ואנשי מדע בדיני החוזים. חולייתה הראשונה של שרשרת זו היא פרופסור גד טדסקי, שהיה מורה של גבריאלה ושלי גם יחד. כתלמידו הנאמן, הנני החוליה השנייה באותה שרשרת. תלמידתי המובהקת היא גבריאלה שלו, והיא השלישית בשרשרת, ויהודה, איש המדע הצעיר והנמרץ, הוא הרביעי. החוליות הבאות בו יבואו, ואכן, החוליות באו וחזקו. לשרשרת אינטלקטואלית זו של חוקרים ומורים בדיני חוזים, נוסף זה מכבר אייל זמיר, חוקר ומורה בכיר בדיני חוזים באוניברסיטה העברית, שזכה גם הוא לצקת מים על ידיו של טדסקי. אני שמחה להוסיף היום את חברי היקר, עמיתי הצעיר, אתה אפי האהוב, שהוא עמיתנו הצעיר של יהודה ושלי. שני אנשים צעירים אלה שיושבים כאן, צעירים ומוכשרים, עורכי ספר שלו, כתבו יחד עימי את שתי המהדורות האחרונות של דיני חוזים. יהודה כתב יחד איתי את דיני חוזים התרופות, ואפי את המהדורה הרביעית של החלק הכללי. חלקם במהדורות אלה גדול משלי. כפי שאמרתי וחזרתי ואמרתי להם, אלמלא הם, ספרים אלה לא היו נכתבים כלל. למצער, לא היו נכתבים בצורה כה טובה. הנה הגענו לספר הזה, שלא כתבתי בו מילה. שאת הוצאתו לאור אנחנו חוגגים היום, הערב, באיחור מסוים. אלמלא דבקותם, כישרונם והקשר האוהב ותומך שבין שלושתנו, הספר הזה לא היה רואה אור והמשפט הישראלי לא היה זוכה לראשונה בשפע המאמרים והעיון בדיני החוזים, מאמרים מצוינים שכולם מוקדשים לא לי. לדיני חוזים ולתורת החוזה. לא קלים היו צירי לידתו של הספר הזה. הוא שק לראשונה, חלק מהמאמרים כבר הוצגו בכנס באוניברסיטת חיפה בשנת 2015. לא יאמן, 8 שנים. המאמרים אחר כך פורסמו, כמו שיהודה אמר, בכתב העת דין ודברים, בשנת 2018. ספר נערך ועוד מאמרים נוספו לו, הוא ראה אור בעיצומה של מגפת הקורונה, לפני כ2 שנים. מאז נקבע וחזר ונקבע מועד האירוע הנוכחי שנדחה כבר לדעתי 2 פעמים אם לא 3 והגענו עד הלום. זה המקום להודות, כפי שיהודה הדגיש, לכל כותבי המאמרים בספר שחלק מהם נוכחים עמנו כאן הערב. תודה על מאמרים ברמה אקדמית גבוהה וגם על התייחסות לכתיבה שלי
ועל דברים שנכתבו עליי בספר, קטונתי. תודה גם למערכת דין ודברים, בפקולטה למשפטים באוניברסיטת חיפה, שבהנהגתו של יהודה, עמלו משך שנתיים תמימות על מלאכת העריכה של הספר, עיונים בתורת החוזה. תודה גם לאוניברסיטת חיפה, שהעניקה חסות אקדמית לספר. יש לנו פה נציגים מחיפה. כמה מרגש ומשמח ששתי נשים, חברותיי, אסתר חיות, נשיאת בית המשפט העליון, ודפנה ברק ארז חברתי, שופטת בית המשפט העליון, מככבות באירוע הזה. לפני 5 ימים בלבד, היאמן, נשאו שתי נשים אמיצות וחכמות, העומדות בראש מערכת המשפט שלנו, נשיאת בית המשפט העליון, אסתר חיות, ויועצת המשפטית גלי בערב מיארה, שהייתה אמורה להיות כאן אבל נצלה, נשארו האחר, נשאו שתי הנשים האלה, דברים נוקבים וברורים כנגד ההפיכה המשטרית המתרגשת עלינו. נאומה של נשיאת בית המשפט העליון, אסתר חיות, ייכנס לדברי ימי המשפט והדמוקרטיה בישראל כנאום מכונן, אולי חשוב ביותר בעשורים האחרונים. אולי... אולי, הלוואי, הלוואי, שיהיה זה הניצוץ שידליק ויעיר ויסלק את החלק המאיים עלינו. ראיתם את הבן שלי כאן, הוא התקשר אליי, הוא לא היה יכול להגיע, הוא מלמד באוניברסיטת חיפה, והוא אמר לי, אמא, יש כזה דכדוך ואווירה כך קשה בקרב חברים ואנשים, אז אל תורידי, איך אומרים, תרימי. אז אני מנסה באמת להגיד שזה יהיה הניצוץ. לפני 2 עשורים, ביציאה מביתו של חברנו האהוב, מישאל חשין, רותי הייתה כאן ונאלצה ללכת, החלטנו, אסתי ואני, שאנחנו חברות, זוכרת? מאז יש בינינו קרבת לבבות וחברות אמיצה ומטיבה. ילדיי ואני חווים לאסתי חוב אישי ענק. בספר שיצא לפני 5 שנים, בשנת ה-70 למדינת ישראל, ספר שכותרתו הגיבורים שלנו, 70 דמויות על 70 גיבורים, ראתה אסתי חיות, כבר אז נשיאת בית המשפט העליון, להעלות ולהנציח את דמות הגיבור שלה, שלנו. סגן אלוף שאול שלב, חבר נעוריי, אבי ילדיי, שנפל מות גיבורים במלחמת יום הכיפורים. לצידה של אסתי ויחד איתנו, הדוברת המרכזית הערב, חברתי הצעירה, דפנה ברק ארז. אני, כמו שדפנה הזכירה, אני מלווה את דפנה בהוקרה ובהערכה רבה בדרכה אקדמית עד לפסגה, כהונת שופטת בית המשפט העליון. כבר כשכתבתי את הביקורת האקדמית הראשונה על ספרה הראשון, ומאז יש ספרים רבים, זה היה לפני 30 שנה, כבר אז הבנתי כי בפנינו עילוי משפטי. עוד לפני שעודה, וזה יהיה ממש קצר, כל התודות האלה, אני חייבת להודות לפקולטה למשפטים באוניברסיטה העברית בירושלים. בפקולטה הזאת, תחילה בגבעת רם, לאחר מכן על הר הצופים, ביליתי 4 עשורים, תחילה כסטודנטית, לאחר מכן כעוזרת הוראה ומחקר, מרצה וחוקרת בדיני חוזים. רכשתי בה את כל תאריי האקדמיים, ואני גאה להיות עד היום חלק מקהילת האוניברסיטה המצוינת הזאת. עם פרישתי מהאוניברסיטה העברית, הצטרפתי לקריאה האקדמית אונו. יחד עם פרופסור מרשל סרנת המנוח ורנן ידידי ואחי, הקמנו לפני מחצית היובל 2 פקולטאות, מנהל עסקים ומשפטים, 180 תלמידים. ראו, ראיתם לאן הגיעה הקריאה האקדמית היום. בכללה שצמחה והגיעה בתוך 3 עשורים לתחומי לימוד רבים ושונים, 20,000 סטודנטים, מחציתם דור ראשון להשכלה במשפחה, 44,000 בוגרים שהשתלבו בשוק העבודה בישראל. כשלעצמי מצאתי בקריאה האקדמית אונו בית חם, מגוון רחב ושונה של סטודנטים וסטודנטיות, גם סטודנטים ערבים, גם סטודנטיות חרדיות. ראינו פה את לין,
איפה את? כנראה הייתה צריכה ללכת לנכדים שלה. איפה היא? הנה היא. תלמידה חרדית מצטיינת. סטודנטיות חרדיות, סטודנטים ערבים, סטודנטים מהפריפריה. תודה לקריאה האקדמית אונו על חברות ועל שיתוף פעולה אקדמי משך שנים ארוכות וטובות. תודה למייסד הקריאה האקדמית אונו, רינן הרטמן. תודה לכל החברים בצוות המנהל למופת את המכללה. תודה לסגל האקדמי המצוין בפקולטה למשפטים, בפקולטאות הרבות האחרות. תודה מיוחדת לאלעל פינקלשטיין, דיקן הפקולטה למשפטים, האיש הצנוע והמוכשר כל כך. תודה לדודי שוורץ. איפה דודי? כן. תלמידי ועמיתי האהוב, שהנחה בכישרון ובכן האופיינים לו את הערב המרגש הזה, ומאוד התרגשתי כשאבא שלך כיבד אותנו בנוכחותו. תודה מיוחדת מקרב לב על ארגון אירוע מורכב זה, לאיילה רשף, דוברת הקריה הנהדרת. איפה היא? הנה, איילה היפה שלנו והנהדרת. תודה לאור קורל, איפה היא? מארגנת בחוץ, שארגנה והפיקה את הערב המורכב הזה בכישרונה וביכולותיה הטובות. תודה לכל מי ש... ואני יודעת שיש הרבה שסייע בידן מרחוק ומקרוב. אני אסיים בתודה מקרב לב לכל מי שטרח והגיע לכאן בפקקים ובימים האלה, כיבד את האכסניה המארחת, את הקריאה האקדמית אונו ואותי באורח אישי. הלוואי ונחזק כולנו בימים, איך אנחנו אומרות, אסתי, בימים טובים יותר במדינתנו האהובה. תודה לכם, תהיה דרככם הביתה סלולה וטובה. תודה רבה על ערב מרגש.